אנחנו רוצים לדבר על מקרים בהם יש לסתות מחוסרות שיניים, ולהציג לכם מגוון של פתרונות יצירתיים לטיפול בנושא הזה, נושא הכאוב הזה. איתנו דוקטור דבורה שוורץ-ארד, מומחית בכירורגיית פה ולסת, והבעלים של מרכז כירורגי שוורץ-ארד. שלום, שלום וברכה. בקרה ותיקה שלנו. לגמרי. נכון. בואי נתחיל ברשותך מהשאלה, אני חושבת המתבקשת מכולן, מהם הגורמים העיקריים לאובדן של עצם בפה שלנו? כן, טוב, זה יפה שאת שואלת על עצם. קודם כל, אובדן שיניים. אז רציתי לשנות קצת את השם, ואז אני אענה לך. השם הוא רק לא תותבת. רק לא תותבת. כן, כן, זה מוכר, זה מוכר. רלק, רלק. כן, כי בעצם אנחנו רוצים להגיע לתחליף שיניים הטוב ביותר. מאבדים שיניים מהרבה סיבות. אחד, מעקירות שיניים, כתוצאה מדלקות חניכיים וכולי. עישון גורם, אם לא מספר אחד, אז בין הראשונים לאובדן שיניים וגם לאובדן שתלים. סוכרת. לאובדן שיניים. כמובן, מחלות, גם יכולה להיות סוכרת, תקרנות וכולי. גידולים, טראומה, חבלות וכיוצא בהן. אבל העיקר, זה באמת אובדן שיניים, דלקות חניכיים ובעיות של הזנחה וכולי. עישון, כפי שאמרתי, וגם נולדים לפעמים בלי שיניים. חסר מולד. אלה הגורמים העיקריים. לחסר של שיניים. כן. כאשר מישהו מגיע בסופו של דבר עם חסר שיניים, מה האופציות המונחות בפניו, אליבא דכירורגית פה ולסת? דיברנו על זה שבעצם, ברגע שמאבדים שיניים, נעלמת גם העצם שתומכת בשיניים, כן. שהיא נמצאת רק אם יש שיניים. היא נקראת עצם הלסת או עצם האלוולרית. זה לא העצם הבסיסית, אלא זאת שנמצאת שעוטפת את השורשים. ובעצם הטיפולים צריכים להשלים לא רק את השיניים, אלא את העצם. כי את בלי עצם, אז של השיניים אין עוגן. נכון, את התחליפים של השורשים, שזה בדרך כלל השתלים שאנחנו כן. משתמשים בהם, ואת השיקום שבא עליהם, אם זה הגשר וכולי. אז האמצעים שעומדים לרשותנו היום הם מאוד מגוונים. יש את הטיפול הקל, ואתם שומעים על זה הרבה, הזיגומטים והבזלים, ויש את הטיפול שאני בעיקר דוגלת בו, זה הטיפול הקלאסי. קודם להחזיר את מה שהלך לאיבוד, ואז להשלים. כאשר יש דבר מאוד חשוב, כשאנחנו מאבדים שיניים, ועצם, אנחנו בעצם מאבדים את התמיכה לרקמות הפנים, בין אם זה השפתיים והלחיים. ולכן ההחזרה צריכה להיות מאוד חכמה, גם מתחשבת בגיל של המטופל, במראה, במין. באנטומיה. ובבריאות, אנטומיה כמובן. כן. אז איך מחזירים למעשה את העצם? על ידי השתלות עצם? על ידי איך מחזירים עטרה ליושנה בעצם, נכון, בעצם אחר? נכון, עטרה ליושנה זה יפה. אנחנו מחזירים את זה באמצעות השתלות עצם. בין אם זה עצם טבעית, שהיום אני מתמחה בנושא של מומחית כבר לא מתמחה, כן? בנושא של החזרת עצם ממקורות קרובים, כשהבסיס הכי טוב זה לסת התחתונה, ששם בדרך כלל יש לנו רזרבואר כזה של עצם טובה, וכמובן תחליפי עצם, כשהם יכולים לבוא ממקור בעלי חיים, שזה בדרך כלל בקר, יכול להיות ממקור אדם או ממקורות סינתטיים. בדרך כלל אני משלבת את זה גם עם מוצרים מהדם, בין אם זה דם ורידי, שאנחנו קוראים לזה PRP, PRF, הרבה כן. דברים, ולפעמים מח עצם מהגן במקרים חריגים. שהמטרה היא להביא לשם תאים שמסוגלים להתפתח להיות תאי עצם. נכון, או לסייע גם בעצם שאנחנו שמים להיות... לצמיחתה. נכון, לייצר... כמה זמן לוקח התהליך הזה, מרגע שאת מתחילה אותו, עד שאת יכולה להשתיל שיניים? זה בוודאי אינדיבידואלי, ותלוי במצב ההתחלתי. נכון, נכון. לפעמים אנחנו עושים את זה סימולטנית, שזה עדיף, כמה שפחות ניתוחים. לפעמים זה בשלבים, בדרך כלל בשני שלבים, יצירת העצם, בין אם זה השתלות עצם, הרמות סינוס, הרמות רצפת אף, כל מיני כן. מושגים שאנחנו מכירים. לא צריכים להיבהל מהם, בין אם זה הרדמה מקומית, כללית, תלוי כמובן בחומרה, ואחר כך החלק של השלב של הביצוע של השיניים. יש לפעמים מצבים שבהם אנחנו יכולים לשים שיניים מיד. דרך אגב, שתלים זיגומטיים זה היתרון שלהם, שאפשר מיד. לשים מיד. החיסרון הגדול שלהם הוא בעצם שהם יושבים על מעט מאוד שתלים ויושבים על עצם בסיסית, אובדן של אחד או יותר מהשתלים. הכל הולך לאיבוד. גשר קורס. הכל הולך לאיבוד. כן, אומרים all on four, all on floor. כן, יפה. וזה כואב מאוד במקרה של שיניים, תרתי משמע. אבל לא ש... יש לזה מקום, כן? אבל צריך... אני קוראת לזה הפטיש והמסמר. נותנים לך שיטה, ואז אתה רץ איתה. צריך לבחור אותה, וכל שיטה שמומצאת או מתוארת,
עוזרת לנו בסופו של דבר, נותנת לנו עוד כלים. אז גם השתלים הזיגומטיים והבזליים, יש להם מקום, אבל צריך לבחור אותם לתנאים המתאימים. אנחנו נהנים מאוד לדבר איתך, ואנחנו שומעים הרבה, ובאמת, באמת מתאים לנו. משפט אחד, האם יש, או תשובה לשאלה אחת, האם יש אנשים שאין אפשרות בכלל לתת להם שיניים? בשום אמצעי שהם טכנולוגיה. שהן לא תותבות, כמובן. לא, מעבר לתותבת. הייתי אומרת שיכול להיות מצבים, מחלות מסוימות, או חולים בדרגת מחלה מסוימת, בין אם אנחנו קוראים לזה אסה 4 וכולי, עם אובדן שיניים ניכר. אבל אם אנחנו מדברים רק על מצב של אובדן עצם, אני לא יכולה... למעשה שיש פתרון לכולם. יש פתרון. זה מה שרציתי לשמוע. הבטחת פתרונות יצירתיים. אז הנה, הצגת. תודה רבה. דוקטור שוורצרה, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה. 13